Всі разом у єдності відповіли на його слова: герою слава, героям слава, Україні слава. І ми знайдемо вбивць. ולא רחוק משם, בעיר בחמות, מתרחש עכשיו הסיפור האמיתי. לעיר הקטנה אין חשיבות אסטרטגית יוצאת דופן, אבל לקרבות השליטה על בחמות, חשיבות פסיכולוגית מורלית עצומה. כבר 7 חודשים שהאוקראינים מנהלים כאן קרבות בלימה מדממים, כדי למנוע מהצבא הרוסי לכבוש את העיר. שלשום דווח שהצבא של פוטין קרוב קרוב, היום דוח המודיעין הבריטי מתאר בלימה משמעותית. продолжается освобождение Артёмовска. Этот город является важным узлом обороны украинских войск на Донбассе. Взять его под контроль позволит проводить дальнейшие наступательные действия вглубь обороны ВСУ. ואלה תיעודים חדשים מהעיר החרבה. תראו את ההרס הכבד, כמעט ולא נשאר בניין שלא נפגע. ככל הנראה, אלפים רבים כבר שילמו בחייהם בקרבות על המעוז שהפך לסמל, ושני הצדדים מבינים את זה. סיטואציה במיסיה סקלדנה. ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно. Зазнаючи при тому колосальних втрат. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна. Було, є і буде. ואלה תמונות של האזרחים המעטים שעוד נשארו בעיר החרבה בחמות. הרוב ברחו ונהרגו כאן, ומי שנשארו כבר מתקשים לשרוד. Уезжаем, сидели до последнего и хотели сидеть. Куда уже сидеть? Уже соседки на квартиру разгромлена. מי שחי כאן מסתתר מתחת לאדמה. גם הילדים כבר התרגלו למציאות האכזרית, כשהקרבות נמשכים כל הזמן על אש גבוהה. Ну, як мені не дуже страшно. Ночью, конечно, було 2 рази чуть хорошо, аж сильно громко. הסבל האזרחי לא מעניין את הקרמלין. פוטין חייב הישג בדחיפות, כשהצבא שלו ממשיך לחטוף. האש נמשכת, והימים הקרובים יכריעו.